שלום. האם ידעתם שלילדי ישראל נמצאים במקום הראשון בזמן שמקדישים למשחק במשחקים? אם זה במחשב, אם זה בטאבלט ובסמארטפונים. הנתונים האלה עקביים מ-2003. אתם רואים כאן ברקע עיתון של Newsweek מ-2007. 2013 הנתונים חזרו על עצמם, ואפילו יותר. היום ילדים משחקים 20 שעות בממוצע. אז נעים להכיר שמי דוקטור חנן גזית אני גיימר אבל גם חוקר משחקים דיגיטליים למעלה מעשור והיום אנחנו נדבר על כל מיני מיתוסים שקשורים בגיימינג, מגדר ועוד מספר דברים. אז מה זה משחקים דיגיטליים? משחקים דיגיטליים זה משהו שאני משחק כדי להשיג תוצאה ולהתגבר על אתגרים והנה כמה מיתוסים שאנחנו רוצים שנתגבר עליהם בהרצאה הזאת. כשאני חוקר משחקים דיגיטליים אני יכול ללמוד על אדם בשעה אחת של משחק יותר מאשר בשעה של שיחה, את זה כבר אמר אפלטון לפני הרבה מאוד שנים. משחק דיגיטלי הוא תוכנת מחשב שבה השחקן משחק במשחק, הוא צריך להתגבר על אויבים שלו, להשתמש במשאבים, על מנת לנצח. החוכמה של המשחק היא שאני לא מכיר את החוקים, וכדי לנצח אני חייב לפצח אותם, כמו בסרט מטריקס. בשונה ממשחקים אחרים שאנחנו מכירים, רגילים, כמו כדורסל, כדורגל. פה אני צריך לפצח את החוקים. וזה מה שמושך אותי להמשיך ולשחק במשחק. חקר משחקים דיגיטליים דיסציפלינה יחסית חדשה מ-2003-2002, שמנסה להבין איך המשחקים הדיגיטליים משפיעים על הפרט, על החברה, על התרבות. לקראת ההרצאה ביקשנו מגיימרים בקהילת הגיימינג בפייסבוק להגיד עם איזה מיתוסים או דעות קדומות הם נתקלים כשמדברים איתם על גיימינג או על גיימרים. אנחנו רואים את הרשימה לפנינו, אז על משחקי וידאו אלימים דיברנו בהרצאה הקודמת, היום אנחנו נדבר מדוע אנשים חושבים שגיימרים בודדים אין להם חיים, וגם על נושא של המגדר. טענה שלפיה רק בנים משחקים משחקי מחשב ובנות בכלל לא אוהבות לשחק או שבכלל לא משחקות. אחת הטענות המרכזיות היא שגיימינג לא בריא וגיימינג מזיק לבריאות רואים את זה, כן? האבולוציה מחזירה אותנו לשבת מול המסכים, להיות נורא ככה מקובעים, לא אקטיביים ופעילים. אנחנו יודעים שפעילות גופנית, דבר מאוד מאוד חשוב. אנחנו יודעים היום שהאוכלוסייה הגדולה ביותר של שחקנים שמצטרפים למשחקי casual היא אוכלוסייה של אנשים מגיל 55 ומעלה. אנחנו יודעים גם שילדים צעירים מאוד משחקים במשחקים. אנחנו יודעים מהמחקר שפעילות מתאונה של משחק, רק 15 15 דקות ביום גורמת לשחקנים בגילאים מבוגרים לפתח סיבולת רעה רע, בצורה טובה יותר, זאת אומרת עושה אותם בריאים יותר. כלומר, 15 דקות ביום, כשאני משחק משחק מתון, לא פיזי אגרסיבי חזק, אלא משחק מתון, אם זה עם עימוי, שזה שלט של משחקים, או באקסבוקס, או במשחק אחר של אגרוף מול המחשב, שהגוף שלי הוא השלט, אני מפתח את הסיבולת לב רעה בצורה טובה ובזה גם משתמשים עבור אנשים מבוגרים בגילאים 65 ומעלה, זה אנחנו יודעים מהמחקר. מה אז המיתוס הזה שגיימינג מזיק לבריאות, לא תמיד. ברור שאם מגזימים, ואז אנחנו מדברים על איזונים ומינונים נכונים, אם מגזימים במשחק ושעות מול המחשב, זה מזיק, אבל לא בהכרח זה מזיק, תלוי איך עושים את זה, וצריך לדעת לעשות את זה נכון ובצורה מדודה. מיתוסים נוספים הם שלגיימרים אין חיים הם בודדים, גיימרים צרי אופקים, הם לא חושבים אה, גדול, מערכתי, הם חושבים אה, מאוד שטוח, וגם גיימרים של תלמידים חלשים, כי הגיימרים גורם להם להיות פחות טובים בלימודים. בואו ננסה לראות אם אנחנו נצליח לפצח את המיתוסים האלה. מחקר ארוך שנים שערכתי בקרב ילדים ובני נוער, מגילאי 8 עד גילאי 15, מה ילדים עושים אחורי הדלת הסגורה, בכל המשחקים, בהמון המון משחקים. משחקי יריות, משחקי מלחמה, משחקי תפקידים, מרובי תפקידים, כמו שאנחנו רואים כאן. משחקי תפקיד, מרובי משתתפים, וורנסקייפ. הילדים יוצרים רשת חברתית ענפה. הם מנהלים ילדים אחרים. במשחקים אחרים אתה משתמש בכישורי המסחר שלך כדי להשיג דברים, כדי לפתור דברים. לפעמים אתה אפילו משתמש בדמות שהיא דמות נשית כדי להשיג יותר דברים. זה אנחנו יודעים מהמחקר, והמחקר... שנערך באמת לאורך תקופה ארוכה וגם פורסם במחקרים אחרים. מחקרים אחרים תומכים בזה. מחקרים שנעשו בקרב קהילות המשחקים המקוונים מרובי המשתתפים, ואנחנו גם נארח באולפן אורח שעשה מחקר בתחום, מנפץ לגמרי את המיתוסים של גמרים עם מבודדים מהחברה. למה? כי כדי לנצח במשחק אני חייב לשתף פעולה. המשחק מתוכנת, הוא בנוי כך. ליצירת שיתוף פעולה, עבודה קבוצתית, עבודת צוות, עזרה הדדית. בלי זה אני לא יכול להתקדם ולהצליח. אנחנו צופים בתמונה על המסך של גילדה במשחק מרובי משתתפים, שבו אנשים מגלמים תפקידים שונים. משחק נקרא World of Warcraft, ואנחנו רואים פה בתמונה, יש פה יותר, אני סופר ככה לפחות, 20 שחקנים. כדי לנצח או כדי להתקדם במשחק, נגד קבוצה אחרת שיכולה להכיל 20, 40 או 50 אנשים, הם חייבים לשתף פעולה. המשחק בעצמו מעורר את שיתוף הפעולה, את עבודת הצוות, קבלת החלטות וגם מפתח כישורי מנהיגות. אנחנו יודעים היום ממחקר שנעשה ב-IBV, מכון המחקר של חברת IBM, שמנהלים בדרגים זוטרים ומנהלים בדרגים בכירים יותר, מגלים את אותם כישורי מנהיגות כמו שיש במשחקי הרשת המקוונים הללו. אנחנו יודעים שחלק מהאנשים לוקחים את הכישורים שהם רכשו בעולם המשחק ומעבירים אותם לעולם האמיתי. לפיכך, מיתוסים ודעות קדומות לגבי הגיימרים שהם בודדים או שהם צרי אופקים או שהם אפילו תלמידים חדשים כל המיתוסים והדעות הקדומות האלה פשוט לא, נכון, לא נכונים. השחקנים עושים מה שאנחנו רואים, level-up. הם כל הזמן שואפים להשתפר ולהצליח. במחקר שנערך בקרב תלמידים שמשחקים במשחקי מחשב 15 דקות ביום במהלך שבוע, הראה שבסוף השנה הציונים שלהם בכל מקצועות הלימוד עלו בציון וחצי. במקום 70 קיבלו 85, במקום 80 קיבלו 95. ככה שאנחנו יודעים שגיימרים לא בהכרח תלמידים חלשים, והגיימר בהחלט יכול ועשוי לשפר את היכולות שלך, שלך אם אתה תלמיד או תלמידה גם בלימודים עצמם, כי זה מחייב אותך לקבל החלטות ולהפעיל שיקול דעת ולפעול בצורה מהירה ונכונה במשחק. ועכשיו אנחנו עוברים למיתוס, או דעה קדומה, מאוד מאוד דפוצה, שמדברת על כך שבנות לא אוהבות ולא משחקות במשחקים דיגיטליים. אנחנו באולפן נארח גם גמריות ושחקניות שמשחקות במשחקים כדי ככה להביא את הפן האישי, אבל בואו נדבר קצת על מה המחקר אומר. אז בואו נתחיל עם המחקר. נתחיל בכך. הנתונים מהמחקר אומרים דבר נורא פשוט. התחום מתחלק. פחות או יותר כמעט 50-50, 50%, -50, 50 בנות, 50%, בנות, 50 בנים, הבנים טיפה יותר, 55% מהבנים משחקים במשחקים ו44% נשים משחקים במשחקים. נכון שבמשחקים של תחרותיים או ספורט דיגיטלי או משחקי יריות, first person shooter, אחוז הבנים יותר גבוה הוא בערך 85% והנשים הם 15%. אנחנו יודעים שהתעשייה מגלגלת. משהו כמו 90, היום זה כבר כמעט 100 מיליון, אה, ביליון דולר זאת אומרת 100 מיליארד דולר בשנה, אז תעשה את המשחקים מגלגלת אה, בכסף כאשר בקרב המפתחים אנחנו יכולים לראות שרק אחת מכל חמישה מפתחים היא מפתחת אה, אישה הבת זאת אומרת רוב המשחקים מפותחים על ידי בנים עבור בנים, אבל עדיין גם זה משתנה אז גם זה משתנה מי משחק? משחקים כל היום, רוב המשחקים שנשים או בנות אוהבות לשחק זה יותר משחקי קרז'ואל. אתם תגידו לי, כן, נכון, אנחנו בסנאפצ'אט, אנחנו באינסטגרם, אנחנו יכולים לא משחקים, אבל עדיין, יש שחקניות שמשחקות במשחקים כמו קנדי קראש, אנגרי ברדס, משחקים אחרים שהם טיפה יותר חברתיים, מחייבים אותי לשתף פעולה, וגם כאן זה חלק גדול מהיום. מחקר מאוד מעניין שנערך ודווח בטק tech Crunch, שזה כתב עת אה, אינטראקטיבי, כתב עת לטכנולוגיה, מאוד מפורסם. אנחנו רואים פה דבר נורא מעניין, מההסתכלות על ההבדלים בין גברים לנשים, אנחנו רואים שנשים משחקות לא פחות מגברים בעולם הערבי, זאת אומרת, בעולם הערבי גם נשים משחקות במשחקים, כמעט כמו בנים, גם מבחינת הזמן שהן משקיעות בו ביום-יום, וזה מאוד מאוד מעניין. את האבולוציה במשחקים, מאחר שאנחנו טוענים שבעצם הגיימרים משחקים במשחקים שבנים מייצרים, אז כל הביטויים של המגדר, הייצוג הנשי במשחקים, הוא ביטוי שהוא יותר מושפע מהדעה או מהייצוג שאיך הגברים תופסים את הנשים. אבל מה שקורה, במהלך עשרים השנה האחרונות, מאז שיצא המשחק בריידר למשל, שעוד מעט נראה אותו ברקע, התהליך הזה של ייצוג האישה הפך למשהו אחר. זאת אומרת, מייצוג אישה שהיא מאוד, נקרא לזה, סטריאוטיפית. אנחנו רואים כאן את בריידר, גרסת 2016, שימו לב, המשחק הראשון לפני 20 שנה יצא, ב-1986, היא לא נראית כ כמו אישה לא פעילה, היא נראית יותר כמו אישה עם מאוד כוחנית, עם עוצמות, אפילו נערית קצת, לא רואים ככה יותר מדי חשיפה, וטרום בריידר היום של 2016 בהחלט מראה אישה עוצמתית, אישה עם כוחות. תשימו לב גם לאיך שזה נראה, ככה על המסך נראה מאוד מאוד יפה ולמעשה הנשים במשחקים מיוצגות בצורה יותר הולמת את איך שאנשים נתפסות היום בחברה. עדיין יש שינויים ועדיין יש תפיסות, נקרא לזה סטריאוטיפות לגבי נשים, אבל התמונה הזאת ממחישה את הכל. איך הדמות של האישה, באמת, אחד המשחקים הכי מצליחים. טום ריידר זה כמו ג'יימס בון של ה... שלנו בסרטים. אנחנו רואים איך הדמות הפכה מדמות יותר סטריאוטיפית כזאת לדמות שהיא יותר עוצמתית שיכולה באמת לפעול במשחקים דבר נוסף הוא שאנחנו יודעים היום שגם בנות משחקות במשחקים וגם בנות משחקות בכל סוגי המשחקים, אנחנו נראה איך פה באולפן גיימריות שמשחקות בכל סוגי המשחקים זה יכול להיות משחקי בנייה כמו מיינקראפס, יכול להיות משחק יריות כמו קאונטר סטרייק או GTA אין כל כך הבדל בין בנים ובנות בשחקנים הישראלים, זאת אומרת השחקנים הישראלים משחקים בכל המשחקים, נכון שעדיין בישראל, ממחקר שאנחנו, שנעשה ב-2013, יודעים שיותר בנים משחקים מאשר בנות. כמו שאמרתי זה יותר 85% בנים, 15% בנות, אבל גם כאן אנחנו רואים שינוי. כי המשחקים בעצם מהווים איזשהו מסלול שלדוחו אפשר להתפתח ולהיות גם מפתחי משחקים, ועל זה אנחנו נרחיב בהזדמנות אחרת. כאן ניפצנו את המיתוס שבנות לא משחקות במשחקים דיגיטליים, אז בנות כן משחקות במשחקים דיגיטליים ואני מזמין אתכם להצטרף אלינו לסקר באפליקציה שבו תוכלו לבחון את עצמכם עד כמה אתם באמת מחזיקים בדעות קדומות ועד כמה אתם מבינים שהתחום הזה הולך ומתפתח אז לכל מי שצפה בנו תודה ואנחנו ניפגש בהרצאה הבאה Game on היי, שלום, שלום, נצאת איתנו באולפן, קריס קריסטינה, מה שומעת? שלום, אומר? כל טוב, מה איתך? אה? אה? נהדר, אני זוכר שהגענו בכנס גיימינג, ואני מבין שגיימינג זה משהו שאת uh, מאוד אוהבת. מה זה גיימינג בשבילך? גיימינג בשבילי זה הדבר שאני יכולה להתעסק בו, ולשחק וליהנות מכל רגע, וגם אם אני עצבנית, אז ללכת לשחק ולפרוק את העצבים. <laughs> זה פשוט כיף. <laughs> <laughs> וראיתי שמעבר לזה שאת uh, משחקת uh, במשחקים ככיף, יש לך גם ערוץ ביוטיוב, בעצם יוטיוברית. כן. שמעלה הסרטונים ומשתפת עם האנשים. אולי נוכל לראות את זה אפילו ברקע. מה אתה יכול לספר לנו על ערוץ שלך שלדעתי יש לו היום כבר למעלה מ-20 אלף uh, סאבים, מה שקוראים בספה כן, המקצועית, סאבים. או רישומים של אנשים שאוהבים לצפות בתוכן שאת מעלה? נכון. אז בעצם אני מעלה סרטונים, כי אני מאוד מאוד נהנית מזה. ואני לא רק מעלה גיימינג, אני מגוונת ואני עושה נגיד כל דבר שקשור לגיימינג, כמו סוגים שונים של גיימרים, שזה בא להראות סוגים של אנשים שונים שמשחקים במשחק, כל מיני משחקים, ואני גם מעלה ולוגים מחיי היומיום ומערכונים מצחיקים. זאת אומרת, זה משהו שהוא מהווה חלק מהיומיום שלך, שאת בעצם הולכת ופותחת את זה כערוץ כן. שאת מתקשרת עם הקהל שלך, אפשר להגיד. כן, זה פשוט התוכנית שלי. התוכנית שלך? כן. וואו, מגניב. אז פה את מתארחת אצלנו, ואנחנו עכשיו רואים מה אנחנו רואים ברקע, אתה יכול לספר לנו קצת? זה קונטר סטרייק, זה שיחקתי פה קומפטטיב עם uh, חברים שלי. רגע, רגע, אז בואו נעביר למי שלא מכיר, כי לא כולם בתחום של הגיימינג, אנחנו מדברים פה <laughs> עכשיו על קהל uh, שהוא מכיתה ו' וכיתה י"ב, זה משחק קונטר סטרייק שבדרך כלל יש לו רייטינג של משחקים שהם רק לבני נוער מגיל מסוים, מגיל 15-16 שיכולים לשחק. כן. <laughs> רואים משחק יריות, מלחמה, ואז את מעלה את זה, uh, וה... קומפטטיב? מה זה אומר קומפטטיב? זה משחק תחרותי בין שתי קבוצות ואתם צריכים להגיע לניצחון מבחינת הנקודות ולהרוג את הקבוצה השנייה עם החברים שלכם ובעצם יש לכם קבוצה ואתם קונים נשקים עם הכסף שאתם הורגים את החיילים השניים. כן. עכשיו הבנתי, השאלה, את משחקת עם בנים, עם בנות כי הרבה אנשים אומרים שמשחקים זה לא בשביל בנות אוקיי, okay. מה, okay. מה, אחד, מה על זה? משחקים זה בשביל כל אחד, okay. אין שום דבר שמוגדר לבנים ולבנות. או רגע, בואי נעצור כאן, בואי נפנה למשימה ונגיד אנחנו מנפצים פה מיתוס שמשחק uh, זה רק לבנים, אין כזה דבר, A משחק זה דבר לכל כזה. אחד. אין דבר כזה, כל דבר זה לכולם. אוקיי. Okay. כאילו, יש אולי, נגיד, כמו כדורגל, יש בנות שמשחקות כדורגל. נכון. זה אותו דבר. נכון. ולרוב אני משחקת עם בנים, כי לי אישית אין הרבה חברות שהן בנות שמשחקות בזה. אבל בכנס גמיר היינו הרבה גמירות נכון. שבאו, ויש גם הרבה מעריצות, סיפרת לי. בה, נכון, אבל כבר. אני לא בקשר איתן. אה, אוקיי. כי oh, okay. יכול להיות הן יותר קטנות ממני ואני לא מכירה אותן, או אולי עם עיר אחרת, ולא יצא לנו לדבר. אבל בכללי, לי, בשכבה, או בחברות שלי, יש לי ממש רק שתי בנות שמשחקות, ואחת מהן זאת הבנתי, אז מה, המשיכה שלך לגיימינג, בצורתם יצאה, אני מקווה שנוכל לראות את זה, את הנושא של טיפוסים של גיימרים, שאני לפחות ככה נפלתי מהכיסא מרוב צרוק, זה נורא כיפי, כי זה באמת מתאר את העניין של הגיימינג הבא, אנחנו רוצים לעבור לקליפ הבא, אוקיי, בואי שנעצור עכשיו. אוי. אחי, אני פשוט צריך להשתין. אז חכי. מה לך כוח? לא, אני רוצה להתחיל לשחק. טוב, חכי, אני יותר טוב מדי בשבילכם. מה אתה אפשר לראות? אני רואה שזה... זה... זה... אותי. זהו, זה... סיימתי. בוא נתחיל לשחק. 12 אני צמאה, אני כל כך אני לא, אני לא את המשחק, זה משחק כל כך טוב. רגע, אולי יש לי פה... שנייה רגע, שנייה חכה, שלא יברח מהמקום, שנייה, זה מזלתי משהו. וואי, טעים, יאללה, בואו יאללה, חבר'ה, אז מתחילים עם עוד קום, יאללה, עוד קום, חכו רגע, חכו רגע, דקה, חכו שנייה, שנייה. אני הולך היום לפוצץ אותם. אוקיי, תגידי כאילו, הקטע של הגמר הזה שלא יוצא מהחדר, זה באמת קורה, זאת אומרת, יש טענה, מיתוס כזה, שגמרים הם מבודדים, לא יוצאים מהחדר, והם לא עושים שום דבר, אין להם חיים. כן, יש הרבה מאוד כאלו בכל הקהילה של גיימינג, ולדעתי זה ממש לא בסדר, כי כל אחד חייב לאזן את התחום שלו, את התחומים, ולעשות כמה דברים במקביל, ולא רק לשבת כל היום בבית, לאכול עוברים, משמין, ולשבת מול המסך מלא זמן. אז זה בשערים שצופים בנו, אנחנו מדברים על איזונים, ותני לי רק להאשים פה, אנחנו מדברים על אמן. אומר, אמן זה אומר איזונים. בין הריאלי, בין הריאלי לעולם האמיתי, כן. לפעילות ספורט שאתה עושה, לבין הדיגיטלי. נכון. מינונים, כמה שעות אתה משקיע. נכון. וזה, ונוכחות של באמת להיות עם החברים, או שהורה יכול להיות איתך ולהבין, קריטי שאת אה, עושה גם משחקים, שהכנסת את, את אבא שלך, את כל כן. הספור הזה של הגיימינג. נכון. זה גם מצחיק. זה מאוד מצחיק. אז... אה, מה עכשיו? לא <laughs> יודע. מה שאת רוצה, אה הנה אנחנו רואים את זה ברקע, 아, רואים עכשיו ברקע, את יכולה לספר לנו על זה, על הקטע כן. הזה? כן, אז בעצם פה אני שיחקתי עם אבא שלי, ואני מאוד חשבתי שזה הולך להיות מצחיק אם אני אקח את אבא שלי שאני כל יום רואה אותו, והוא אף פעם לא בא ושיחק איתי במשהו. אז אמרתי, אוקיי, אז ניקח את אבא שלי, ניתן לו לשחק במיינקראפט, בוא נראה מה הוא יגיד. כאילו. מיינקראפט זה משחק אה, כזה כמו ארגה חול, שאני יכול ליצור מה שאני רוצה, נכון. להישרדות, יש לנו פרק שלם על זה. כן, וזה היה פשוט ממש מצחיק, היה מצחיק לראות את התגובה שלו. רציתי לעשות את הסרטון הזה גם עם אימא שלי, אבל אימא שלי לא רצתה. <laughs> זה מצחיק לראות גם, כי ההורים בעצם לא יודעים מה זה גיימינג. אני כל היום אומרת להם, טוב, אני הולכת לשחק, תן לי, אבל הם לא יודעים במה אני משחקת ומה החוקים של המשחק ואיך משחקים שתומת, בזה. זאת אומרת, יש פה איזשהו מסר מאוד חשוב, יכולים להעביר פה גם ל... לא... אם הורים צופים בנו כרגע, יכולים להעביר איזשהו מסר. תתעניינו במה שהילדים שלכם עושים, כי הם מבלים הרבה מאות שעות, אולי לא צריך יותר מדי, אבל שעות בכל התחום הזה, נכון. ואז כמו סיטואציה כזאת, לא בהכרח אפילו יכולים, צריכים לשחק, כמו בסיטואציה, נכון. אפילו פשוט להיות מוחקים. רק מוכרחים, להבין, לראות את להבין המשחק, מוכרחים, כן. להבין את השפה, כי אתה נכון. רואה שזו לא את השפה בעצם. נכון. אוקיי. יש לך איזשהו מסר למי שרוצה לפתוח ערוץ של גיימינג? Okay. או תוכנית, כמו שאת קראת לזה, בעצם יש לך תוכנית, שזה כן, הרבה יותר גדול מערוץ. כן, אני לא הולכת לזה בתור ערוץ, לעלות כי כל אחד רוצה לראות את זה. אני הולכת לזה כי תוכנית שלי, שאני מעלה מה שאני רוצה, מה שאני אוהבת, ומה שאני חושבת שהקהל יאהב. וזה הדבר הכי חשוב. קודם כל, מה שאת... כאילו, קודם כל ליצור תוכן שאתם אוהבים, ונגיד ללכת במסלול מסוים. אם אתם רוצים לעשות סרטוני גיימינג, אז להעלות סרטוני גיימינג לפחות פעמיים בשבוע, פעם בשבוע. ולראות מה מעניין את הקהל בעצם, מה הם אוהבים לראות. תשמעי, אני פשוט מבין ממה שאת אומרת לי, מה זאת אומרת להעלות שני פרקים בשבוע? זה בעצם את עובדת. כן, זה לעבוד. יש לך עבודה, זה מקצוע. זה לא סתם. כי על מי שמפיק סרטים ועורך את הסרטים, זה לא רק גיימינג עצמו. זה לא... זה הכל מסביב, ואת הכותרות, נכון. ואת התמונת תיכה, זה בעצם עבודה. בעצם, כן, בעצם אתה עושה... כמה שעות זה... את משקיעה בזה. טוב, זה לוקח הרבה זמן, אני לא יודעת בדיוק, כי אני מסדרת את זה ב... מהלך היום, לעשות את זה, לעשות את זה. נגיד עכשיו, כשאני אחזור הביתה, אני הולכת לצלם עוד איזה שתי סרטונים ולהקל על העבודה. אז כאילו, אני עושה הכל במקביל. אין לי זמנים מתוכננים מראש. מתי שאני רוצה גם, זה מה שאני עושה. אבל באמת, כמו שאמרת, זאת עבודה לכל דבר. ואתה בעצם לומד הכל. אתה עם זה לומד פוטושופ, לומד לשכנע. אנחנו מדברים היום המון על זה שבנות לא נכנסות לא למדעי המחשב, ובכלל מדע וטכנולוגיה מתרחקות מזה. יש איזושהי דעה קדומה שאיזה בנות, או שהן פחות טובות או שפשוט יותר קשה להן, ואת מנפצת פה עוד איזשהו מיתוס. זאת אומרת, בעצם זה, שעצם זה שאת מתעסקת בתחום של הגיימינג, לא רק כמשחק, אלא כמשהו מעבר, כמין, נקרא לזה תרבות, או נקרא לזה בידור, mm -hmm. תוכנית. כן. אז... את רכשת בעצמך את כל הכלים הטכנולוגיים, את האוריינות, קוראים לזה אוריינות הטכנולוגית. אז הורים שצופים בנו, יש שום מסר שאת רוצה להעביר להורים וילדים שצופים בנו? שבחיים, תיתנו לילדים שלכם לעזוב את המחשב, אבל שימו לב לילדים שלכם שלא יהיו יותר מדי זמן על המחשב, כי זה לא יהיה בריא. זה לא מאוזן. אבל תתמכו בילדים שלכם עד הסוף, ואם הם מתחילים ערוץ, אז תיתנו להם יד, כי באמת הערוץ בסוף יכול להוביל אותם להצלחה וקריירה שלמה. את יכולה לספר לנו קצת על קריירה שלך כ... נקרא לזה מגה בלוגרית, גיימרית? מה, <אז> איך זה עובר היום? מה קורה? וואו, בקטנה, זה... בקטנה, מה זה שאת יכולה כיף. להגיד. זה ממש כיף, כי אני מגיעה לאירועים וכל דבר, והשקות, וההורים שלי תומכים לי בזה. מה זאת אומרת את מגיעה? את ש... מגיעה כי מזמינים אותך? <אח> כן, מגיעה... מזמינים אותי. זאת אומרת, אפשר להגיד שאת סלב. סוג של... כן, סלב. אוקיי, גס, סלב גיימינג, אוקיי. כן, סלב גיימינג. וזה פשוט ממש כיף, זה לא רק עבודה, זה תחביב, וזה תחביב לכל דבר. אני חושב שזה מה שכל אחד היה רוצה, של לעסוק בעבודה ש... שהוא אוהב. נכון. אני דוקטור לגיימינג, וזו העבודה שאני עושה, ואני נו. מאוד אוהב אותה. נו, אז יופי. אבל אני מאוד שמח שהתארחת אצלנו באולפן. שמחת להתארח פה. ואיך אומרים, Game on. Bye. היי, שלום שלום, ואיתנו נמצאת באולפן יוליה, שלום יוליה, מה שלומך? בסדר. יופי, אני שמח שהגעת, כי אני מבין שאת גיימרית חצי מקצוענית וגם פעילה בקהילת הגיימינג, איך הגעת לזה? Uh, בסך הכל זה התחיל, uh, בהתחלה לא הייתי חשופה כל כך לעולם הזה, עד שבעצם הכרתי את חבר שלי שכרגע אנחנו חיים ביחד והוא... ממש ניסה לדחוף אותי לאט לאט לשחק משחקים, והתחלתי בקטנה במשחקים כמו ארדסטון של בליזארד ורוקט ליג, למי שמכיר. ארדסו זה משחק של uh, קלפים, של חשיבה, והמשחק כן. השני זה משחק uh, מכוניות ורוץ. מכוניות מרוץ. כזה, כן. כן, כן. אז uh, חיכינו בעצם למשחק אוברוואץ' שייצא. היום חדש. אנחנו מדברים על אוברוואץ', נכון. זה ברור. אבל תגידי, אני חושב שאני התרעמתי על עצמי, איך אני פתאום שואל אותך את השאלה, איך הגעת למשחקים הרי? אם היה פה יושב גמר, לא הייתי שואל אותו את השאלה הזאת. האם יש פה דעה קדומה מסוימת שאני מפגין כלפי המורנת אה, שלי? איך זה, איך, תופסים, איך אנשים תופסים את, את העניין, אני לדעתך? אני מאמינה שכרגע, ספציפית בישראל, הרבה נשים באמת לא חשופות לעולם הזה. כמוני, כמו שאני הייתי. ובאמת היו לי קצת דעות קדומות לגבי זה שזה קצת, אה, יש שם יותר גברים, ו... זה יותר כזה... כי זה הטענה הרווחת. הטענה הרווחת נכון. אומרת שעולם הגיימינג בכלל הוא של בנים נקרא לזה, כל מי שצופה בנו, של בנים, עבור בנים, שכמובן אין להם חיים, כי הם כל הזמן משחקים עם משחקי המחשב. זה כאילו הטענה הרווחת. כן. אז מה, מה, מה דעתך בעניין? כאילו? זה נכון. <laughs> כמו שאתה רואה, ברגע שנחשפתי לזה, הבנתי שזה בסך הכל משחק. זה לא... אין פה עניין של פוליטיקה בין מגדרים, אין פה שום דבר. זה, זה משהו שאנשים משחקים ונהנים ממנו. ביחד, שיש לך לשחק גם בנים וגם בנות ביחד. כמובן. אין שום סיבה שבנות אה, לא ישחקו, אוקיי? בואו נתחיל מזה. ובעיקרון, לאט לאט הבנתי שאני מתעניינת במשחק. לא רק בתור משחק, אלא גם בתור משהו שהוא יותר ספורט, ומשהו שפותח לי אפשרויות לעתיד. זה בכלל אנשים לא מכירים, שיש כזה דבר שנקרא ספורט דיגיטלי או אי ספורט, שכבר יש לנו תוכנית קודם. מיוחדת רק על זה, רק על אי ספורט, במהלך הסדרה, ושזה אומר שבעצם את לוקחת, אם היית היום שחקנית סמי מקצוענית, לוקחת את התחום הזה, ומתמקצעת בו בשביל להשתתף בתחרויות, וגם להרוויח פרסים, הבנתי שזה. ויש לנו על הרקע, אנחנו רואים איזשהו... תחרות בינלאומית של חברת בליזה, נבחרת ישראל נגד נבחרת בולגריה. זה, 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 זה אמיתי הדבר הזה? זה, זה קורה. איך, כן, כן, איך זה יכול קרה? את יכולה לספר לנו איך הגעת כן. לזה? אז נכון, אני משתתפת בתחרות הזאת בעצמי, ביחד עם חבר שלי אגב. ובעצם באוברוואץ' וכמעט בכל משחק שהוא קומפטטיבי, כלומר ספורטיבי. אנחנו רואים עכשיו ממש... רגע, זה רק את והוא משחקים? שניים נגד שניים? לא, במשחק הזה ספציפית, במשחק שהוא ספורטיבי כביכול, כמו שהוא צריך להיות, אז זה שש אנשים נגד שש אנשים. שישה נגד שישה. נכון. אוקיי. Mm -hmm. <laughs> okay. אז לכל דמות בעצם יש את התפקיד שלה. והדמויות הן יכולות להיות גבריות ונשיות, או שזה לא משנה? לא, זה לא משנה. גברים משחקים דמויות שהן נשיות, Aha. נשים משחקות דמויות שהן גברים. Mm -hmm. אין פה, זה האמת שמשחק מאוד חדשני שיצא, ובאמת, לפעמים במשחקים באמת יש את הקטע הזה של נשים צריכות להיות כאלה וגברים צריכים להיות כאלה, אבל לא. ב-overwatch יש לך ממש דמויות שהן מגוונות, יש לך אישה שהיא קצת אה, לא נשית, בוא, נני, בוא נגיד אה, ככה, אוקיי. כאילו. אנחנו יודעים, יש לנו פרק שלם על מגדר משחקים דיגיטליים, אנחנו יודעים שהדמות של האישה בתוך המשחק עברה שינוי מהותי. מלארה קרוף, טרומבריינר, כמו שאנחנו מכירים, משנות ה-70 שיצא ועד היום. וגם עכשיו במשחק אוברוורד, שיש לנו יותר מ-20 דמויות, שחצי וחצי מהן הם נשים, חצי הם גברים, אבל עדיין השריון או הדברים יותר מאפיינים בנים, והבנות שהן לובשות לא שריון זה יראה יותר כמו ביקינים, שאני טועה. יש עדיין כאילו תפיסה שמשחקים מפתחים בנים בשביל בנים, או שאני טועה. אז אני מאמינה, באמת מאמינה שבליזר ממש מנסים להילחם בסטיגמה הזאת. כי כמו שאמרתי ב-Overwatch, יצאה לך דמות אה, שהיא אישה שממש לא לובשת בגדים Aha. של נשים. היא נראית, אה, האמת שהיא ממש מנופחת ובאדי Aha. בילדרית. ואני מאמינה שהם באמת מנסים להילחם בזה ולשבור את הסטיגמות לשבור האלה. את האלה. <laughs> <laughs> מה בכלל לגבי המשחקים הדיגיטליים בארץ, שבכלל לא מכירים בזה כספורט דיגיטלי? מה, מה דעתך? אה... איך זה מתחבר באירופה וארצות הברית מכירים ובארץ פחות? אז זהו, שבארץ הקהילה, אני לא בטוחה כאילו בדיוק מאיזו סיבה זה נובע, אבל המודעות למשחקים עכשיו היא הרבה פח, פחותה, היא פחותה, פחותה. בהרבה. ובאירופה יש לך כבר את האליפויות, יש לך מדינות שבהן גיימינג כבר נחשב כספורט. ספורט מקצועי. ספורט מקצועי כן. לגמרי. יש אולימפיאדות ויש פרסים 아, במיליוני זאת, דולרים. זאת אומרת, כמו כדורגל, כדורסל, טניס, יש דבר שנקרא אי-ספורט במדינה, נכון. שמכירים בזה. נכון מאוד. אוקיי. Okay. ומה לגבי העניין של, אמרת שלמעשה יש את התפיסה הזאת שאם אתה גיימר, או אם אפילו גיימרית, אז אין חיים את כל הזמן במשחק. מה את חושבת על הדעה הזאת? אנחנו פה מדברים על דעות ומיתוסים, מנסים לנפץ אותם נכון. תשמע, כל בן אדם בוחר את הבחירות שלו. ברגע שאתה עובד בעבודה רגילה, אתה יושב מול מחשב ואתה עושה את העבודה שלך. עכשיו, בן אדם שלוקח את הגיימינג כקריירה, אז נכון, הוא יישב וישחק במחשב, אבל זה לא אומר שזה ימנע ממנו עכשיו להתעסק בדברים אחרים, זה לא... את יכולה לספר על עצמך כאילו, איך... מה את עושה? אני עצמי, כרגע, mm -hmm. אני לוקחת את המשחק מאוד ברצינות, אני מחפשת להיות uh, בין הראנקים הגבוהים בעולם. מה זה הראנק? רק שאנשים יבינו רנק למה אנחנו מתכוונים? ראנק זה יתרדים? כאילו uh, רמה, במידה מסוימת. יש מקום ראשון בעולם, יש מקום שני בעולם. ולהיות למשל מקום ראשון בעולם זה כמובן פותח לך המון אופציות, אתה יכול להיכנס לקבוצה מקצועית, אתה יכול להתחיל להרוויח כסף. כמה כסף מרוויחים בתחום? רק שאנשים יקבלו מושג, גם ההורים וגם מהילדים שצופים בנו, על מה מדובר? אז תשמע, כמו בכל ספורט, יש תחרויות קטנות ויש תחרויות גדולות, בתחרויות גדולות אתה יכול להגיע עד אה, בריכת כסף של עשר מיליון 10 דולר. עשר מיליון דולר לתחרות. כן, שמתחלקת בין מעביר... כל השחקנים לבין okay, ה... אוקיי, שנים שחקנים בחשבון פשוט, זה עושה כמעט מיליון דולר לתחרות, לטורניר. כן, לא זה אפשרי... לא להאמין, זה ממש כמו ב... כמו NBA או משהו כזה. כן, נכון מאוד. וואו. ובישראל בכלל כאילו לא מודעים לא לזה. לא מוכר, לא מכירים. אוקיי, אנחנו מנסים לשבור פה מיתוסים, okay. מקווה שהצלחנו, וגם uh, אם יש לך משהו שהיית רוצה שהקהל או הילדים בני הנוער י... ידעו... אני אשמח אם תשתפי, או כדאי להם לדעת. בסך הכל אני ממליצה לנשים ספציפית, כי אני אישה לא לפסול את העולם הזה בגלל המגדר. זה לא נכון שמשחקי מחשב הם נועדו לגברים. זה, זה לא מתקרב לאמת אפילו, זה פשוט משחק, זה, אנחנו בני אדם, אנחנו נהנים מזה באותה רמה. ו... זה גם לא נכון שאי אפשר לעשות דברים אחרים אם אתה משחק במחשב ואם אתה לוקח את זה בתור קריירה. אני אישית מתאמנת ואני מייצרת תכשיטים ואני אישה ג'נרית לכל דבר כי... אוקיי, או... זה מעניין מה שאת אומרת כי אנשים מדברים, אני קורא לזה אמן, זה אה, אה, מה שנקרא איזונים, מינונים ונוכחות. איזונים אומר שאתה מאזן בעולם הדיגיטלי לעולם הווירטואלי. זאת אומרת, אם אתה רק משחק במשחק, במשחקים עכשיו זה לא טוב, אבל אם אתה עושה יחד עם זה ספורט, כמו שאת מספרת, אתה מתארת ועושה מתיחות, דברים אחרים... אפילו מתיחות, זה לא רק כן, ספורט. כן, אז בסדר, אני, לפי דעתי, כל בן אדם שעובד ברמה שהוא צריך לשבת מול שולחן באיזשהו משרד, או צריך לעשות מתיחות מדי פעם בשביל להניע את הגוף ואת השרירים. Okay. אותו דבר. אוקיי. Okay. אז תודה רבה, שמחתי לארח אותך, ו אנחנו, יש לנו תוכנית מיוחדת שמוקדשת אך ורק אי e ספורט ומשחקי מחשב מרובי משתתפים, וגם לנושא של מגדר ומשחקים. אז תהיו איתנו ואנחנו נשמח שתצטרפו אלינו. תודה שהתארחת אצלנו יוליה, <אח> ובהצלחה בתחרויות, כי אני הבנתי שבמקרה הזה ישראל ניצחה את בולגריה. אז אנחנו נקווה לראות אתכם בשלבים יותר גבוהים במשחקים. תודה שהיית איתנו, תודה רבה. תודה. <אח> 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 <אח>